אנחנו זוכרים אותם בדרך לתאי הגזים. אנחנו זוכרים אותם אחד אחד, קהילות קהילות, 6 מיליון אחים ואחיות שנרצחו, שנשרפו, נהרגו במיטות משונות רק על שם כך שהם יהודים. אנחנו זוכים לעמוד כאן היום בירושלים, כיוון שהיה מי שהעזו לא להיכנע, להרים את הראש, להוביל את התקומה, להגיע לארץ ישראל ולבנות בבית. ראשוני הניצולים של הקהילות הגיעו לכאן, לירושלים, כן, לבירתנו. ובמקום הזה קבעו מקום זיכרון ראשון, מתוך מחשבה אמיתית על אחיהם ובני משפחותיהם שנשארו מאחור, ומתוך מבט לעתיד שמחבר את המורשת היקרה של העם היהודי, את החלום לחזור לארץ ישראל, לבנות בית בירושלים. לא מזמן ביקרתי בפולין, נסעתי לקחת חלק בטקס יום השואה הבינלאומי. חשבתי שהיום בגילי כחבר כנסת אני כבר מכיר הכל, שמעתי הכל, והנה פתאום גיליתי סיפור נוסף, עוד אחד מבין אין ספור סיפורים על גבורה, על חסידי אומות עולם שהעזו כנגד כל העולם כולו לעשות את המעשה היחיד המתבקש, להילחם על החיים למען העם היהודי. שמעתי את הסיפור על מנהל גן החיות בוורשה. מנהל שכל הרצון של הצורר הגרמני הנאצי היה לשעשע את חייליו, את אזרחיו. אבל הוא מתוך המקום הזה בחר בגן החיות ובנה עיר שלמה מתחת. תאים תאים, מרתפים מרתפים כדי לשכן שם יהודים. להציל אחד אחרי השני בשקט בשקט. אני מספר לכם את זה כי החובה שלנו, במיוחד בימים האלה, שרק לא מזמן גילינו איך דובר הבית הלבן מקל ראש, אני לא רוצה להגיד מכחיש שואה, אבל מקל ראש, וכבר הספיק לשכוח את מה שכולנו יודעים, את מה שעבר על העם שלנו, מה שעבר על בני משפחות של חלק מניצולי השואה שנמצאים איתנו, ושל כל השאר שאינם כאן איתנו. ומתוך המקום הזה אני פונה לכל הצעירים והצעירות, הלוחמות והלוחמים שנמצאים כאן, ואני אומר לכם, אחיי, אחיותיי, האחריות שלנו היום, לא רק ביום הזה, אלא בחיים שלנו, לזכור ולא לשכוח. אנחנו האחרונים שתהיה להם נגיעה לעדות, לאותם אלו שעברו את התופת, לאותם אלו שבנו את המקום שבו אנחנו הולכים היום. הם ששילמו את המחיר הכבד מראש והכבד מכל, הם שהרימו ראש ובנו את ארץ ישראל, ואנחנו צריכים להיות ראויים לה. אבל אנחנו גם צריכים להמשיך ולספר הימים האלה שהם כל כך קרובים לחג הפסח. הליבה של חג הפסח, והגעת לבנך ולבניך ולבנותיך, אנחנו צריכים להמשיך להגיד ולספר. ומהמקום הזה ובזה אני מסיים, אני קורא גם לממשלת ישראל, לראש הממשלה, לשרת התרבות, לעשות כל מה שהם יכולים כדי לתמוך במרתף השואה, כדי שנר הזיכרון שהדליקו ראשוני הניצולים שעלו לארץ ישראל והקימו כאן גלי תקומה וגלי זיכרון לא יכבה לעולם. יהי זכרם של 6 מיליון הנרצחים ברוך. לא נשכח, לא נסלח, ונמשיך תמיד לצעוד בדרך.